שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אליי לסקירה השבועית. היום יום שלישי, השלישי לנובמבר 2015, וכהרגלנו מדי שבוע ננתח מניות ומדדים מישראל ומחול. היום אני אנתח מניה אחת מישראל ומניה אחת מארצות הברית. בואו נפתח עם מניה מישראל, מניית גזית גלוב, עם מערכת המסחר החדשה של טרד וואן. על המסך אנחנו רואים את מערכת הגרפים החדשה של טרד וואן. מערכת הגרפים הזאת היא מערכת בזמן אמת, כך שכל גרף שאנחנו רואים, אנחנו רואים את התזוזה שלו בזמן אמת, לא משנה אם זאת מניה, מדד או אופציה, אופציית מעוף. המערכת מצוינת לשחקני מעוף שרוצים לנתח את האופציות. בואו נעבור לגזית גלוב, ואני אעבור לרצף, אני אבחר את תל אביב 25, ואני אקח את גזית גלוב ואגרור אותה לחלון הגרפים. בשבוע שעבר דיברתי, בסקירה הקודמת דיברתי איתכם על גזית גלוב כאשר היא הייתה בחלק העליון. אמרתי לכם שהיא אמורה לרדת והנקודה שבה כדאי להיכנס אליה אם וכאשר היא תגיע לאזור של 4,242 שקלים למניה. בואו נתקרב לימים האחרונים כדי שנראה טוב יותר את האזור הזה. אני אוסיף על הגרף קו אופקי ואני מקים אותו פה באזור של 4,200. קצת פחות מזה, אני אקבל פה גם את החלונית התצוגה כדי שנוכל לראות כאן את ההתנגדות באזור הזה. כאן רואים כיצד המניה פרצה והנה הירידה וההישענות של המניה על רמת 4,165. הרמה שהייתה התנגדות כעת הופכת לתמיכה, לכן המניה ההסתברותית צריכה לבצע פניית פרסה ולעלות כלפי מעלה. היעד הקרוב של המניה יהיה לאזור 4,376, וכאן היא תצטרך להתמודד עם האזור הזה שהוא אזור התנגדות. אם נוסיף על הגרף את מזרימת הכסף כדי לראות את התנהגות הקונים והמוכרים בתקופה האחרונה, אני אבחר פה מהאינדיקטור את ה-on balance volume, נגדיר שאני רוצה שערי סגירה, ונוכל לראות שמזרימת הכסף תואם למה שאנחנו רואים על גרף המחירים. לכן כרגע, נכון לעכשיו, האזור הזה שבו נמצאת מניית גזית גלוב הוא אזור ללונג. כל מי שהמערכת הזאת מעניינת אותו, אני עורך וובינרים מעת לעת, ואתם מוזמנים להירשם ולשריין לכם מקום לוובינר הקרוב בכתובת שמופיעה כעת על המסך. בואו נעבור כעת לניתוח מניה מחול. המניה הבאה שאני רוצה להציג, מניה מארצות הברית, טייסון פודס, סימול TSN. המניה הזאת עונה על כל הדרישות שלי לפי שיטת המסחר. מי שלמד אצלי יודע בדיוק מה אני מחפש, ומה שאנחנו רואים פה זה בדיוק מה שאני מחפש. אפשר לראות את מזרימת הכסף כשהוא מראה כניסה חזקה מאוד של כספים, אפילו הרבה מעבר למה שאנחנו רואים על גרף המחירים. אם אני אעביר פה קו מקביל לקו שאתם רואים על המניה, תוכלו לראות בדיוק את ההפרש בין הכסף שנכנס בתקופה האחרונה לבין המחיר של המניה שנשאר כרגע באותו המקום. אם אני אעבור פה לגרף שבועי, תוכלו לראות את זה הרבה יותר טוב. אני אתקרב פה, תראו איך זה נראה, עד כמה הרמה הזאת שסימנתי פה, רמת 44 דולר בקירוב, 44 דולר ו-20 סנט, ואני מזכיר לכם שעל הגרף כל בר מייצג שבוע מסחר אחד. תסתכלו את מספר הפעמים שבו המניה לא הצליחה לפרוץ את הרמה הזאת, את 44 דולר ו-20 סנט, והיא עשתה זאת רק לאחרונה. אם אני אחזור פה שוב פעם לגרף היומי, נוכל לראות זאת בצורה הרבה הרבה יותר ברורה. הנה הפריצה של הקו, התמיכה של המניה, וכרגע המניה חוזרת שוב פעם לאותה רמה כדי לבדוק אותה כרמה תמיכה. נתקדם עוד, ואפשר להעביר פה קו מגמה עולה שמייצג את שלושת החודשים האחרונים. תסתכלו איזה יופי נראית המניה, כמובן מבחינה טכנית, גם קו מגמה עולה, גם קו אופקי ארוך טווח חשוב מאוד, קו תמיכה. לכן אני בהחלט נותן למניה הזאת באזור הנוכחי איתות ללונג. היעד הראשון יהיה כמובן לעבר רמת סי כל הזמנים של המניה, ואני מדבר על אזור 47 דולר ו-70 סנט. המניה הזאת כמובן תצא כאיתות בשירות המינויים למניות מארצות הברית. אני רוצה להזכיר לכם שניתן לקבל את שירות האיתותים למניות מארצות הברית בחינם ל-30 יום, כולל איתותים ב-SMS,
ולכתוב את המייל שלכם. אני יכול להראות לכם כרגע את טבלת האיתותים. כרגע יש לנו שלוש מניות, שתי מניות בלונג, XLE, סקטור האנרגיה בארצות הברית, יש לנו את אגו, ויש לנו גם מניה בשורט UNP. אני אפתח לכם את UNP, כי עדיין הרווח פה הוא לא כל כך גדול, ויש לה פוטנציאל להמשיך ולרדת, המניה הזאת בשורט. בואו נסתכל על הגרף שלה. זאת מניית Union Pacific, UNP. אפשר לראות שהמניה יצרה מגמה יורדת לטווח המיידי, והתנהגות טכנית מופתית. זאת אומרת, הרמה הזאת, $91.50, הייתה כאן רמת התנגדות, נפרצה, רמת תמיכה, והרמה הזאת נשברה, ושוב פעם אנחנו רואים בשלושת ימי המסחר האחרונים כיצד הרמה הזאת הופכת שוב לרמת התנגדות. אבל מה שהכי מעניין פה, תסתכלו איך נראה מצרמת הכסף, מראה יציאה הרבה יותר גדולה ממה שזה מתבטא על גרף המחירים, לכן אני חושב שהאזור הזה הוא אזור לשורט. כמובן שסטופלוס אתם יכולים למקם מעל רמת $91.50, נגיד $91.90, כאשר היעד הראשון של המניה יהיה לעבר רמת $84. כדי ליהנות מהשירות ל-30 יום חינם, כל מה שצריך לעשות הוא להיכנס לאתר בכתובת שמופיע כעת על המסך. יש לכם את צד ימין למעלה טופס הרשמה, מלאו אותו ואתם מנויים למשך 30 יום. בואו נעבור כעת למדדים ונתחיל עם מדד תל אביב 25. בסקירה של שבוע שעבר דיברתי אתכם על פער המחירים שמדד תל אביב 25 פתח ביום ראשון שעבר, פער מקביל לפער היורד שראינו כאן, וכתוצאה מכך יצר לנו פה אי של ימי היפוך, אחד הגדולים שהיו בתקופה האחרונה, והאי הזה מסמל המשך עליות כלפי מעלה. המדד פתח ביום ראשון שעבר מעל הרמה הזאת, כאשר הוא צריך להוכיח אותה כרמת תמיכה. לכן ביום שלישי, זהו יום שלישי כאן, אמרתי שאם המדד יורד מהרמה הזאת, 1569, קרי חודר לתחומי הפער, אמרתי לכם סיכוי מאוד גבוה שהוא גם מסגור אותו, ואכן כבר ביום שלישי הוא חדר לתוך הפער, וביום רביעי, כמו שאנחנו רואים, הוא ירד עד רמת 1555 הנקודות, ולמעשה סגר את הפער. מהנקודה הזאת, המדד, כמו שאנחנו רואים, חוזר לעלות, כאשר כרגע הוא נמצא באזור 1582 הנקודות. סך הכל אין איזשהו שינוי מהותי ממה שהיה לנו בשבוע שעבר, וגם התחזית שהראיתי אותה דרך הפורקסטר של המטאסטוק, שבא על פי תבנית שהצגתי למטאסטוק, המטאסטוק הלכה וחיפשה על פני כל ההיסטוריה של המדד, מצאה מספר תבניות תואמות, ולמעשה הביאה לי את הסטטיסטיקה של מה קורה לאחר שתבנית כזאת נוצרת. אני אתן לכם איזושהי תזכורת קטנה לגבי אותה תחזית, אבל לאחר מכן, כמו שאנחנו רואים, החל מה-15 לחודש, 22 לחודש, לאט לאט המדד מתקדם כלפי מעלה, כאשר בנובמבר הוא כבר עולה מעל רמת 1600. אז כמו שראיתם בפורקסטר, ככל שאנחנו נתקדם בזמן לתוך חודש נובמבר, מדד תל אביב 25 אמור לעלות מעל רמת 1600 הנקודות, כאשר רמת המבחן הכי חשובה שלו כרגע תהיה רמת 1623 הנקודות. עכשיו בואו נעלה על הגרף את מצרמת הכסף, כדי לראות האם יש כאן איזושהי תקווה. אתם זוכרים, בסקירות האחרונות מצרמת הכסף לא הראה כניסה של כספים. בואו נראה אם יש לנו פה איזשהו שינוי בשבוע האחרון. אוקיי, מה שאנחנו רואים, אנחנו רואים בהחלט בתקופה האחרונה כניסה של כספים, דווקא כניסה מאוד מאוד גדולה ביחס לגרף המחירים. אם נתקדם לימים האחרונים, נוכל לראות את זה בצורה מאוד מאוד ברורה. אני אקטין את זה כאן. תסתכלו על גרף המחירים. מדד תל אביב 25 נמצא פחות או יותר באזור ההתנגדות החשוב שלו כרגע, 1582 הנקודות. תראו מה אנחנו רואים על מצרמת הכסף. אותה רמה מקבילה 1580 שהייתה כאן. אנחנו רואים פה כניסה בימים האחרונים, בחמשת הימים האחרונים, כניסה של כספים. יש פה איזשהו צעד חיובי, אני בהחלט שמח על כך. זה יכול לתת לנו פתח לתקווה להמשך העליות
כאשר הן מקובות דרך מחזורי המסחר. לכן בהחלט יש לנו פה שינוי חיובי במדד תל אביב 25. בואו נסתכל על מדד הבנקים. במדד הבנקים גם אין איזשהו שינוי. רמת 1400 הנקודות היא רמת ההתנגדות הנוכחית. מבחינת מעצרמת הכסף פחות או יותר זה לגרף המחירים, קרי הדשדוש פה מתבטא בדשדוש גם על מעצרמת הכסף. מתנדה OBOS, CTP OBOS, Overbought, Oversold, שמציג לנו מצבי קיצון, אין בו איזשהו שינוי, אין פה איזה מצב קיצון, גם בתל אביב 25 אין איזשהו קיצון. מבחינתי הרמה החשובה כרגע במדד הבנקים היא רמת 1460, שהעלייה מעל הרמה הזאת תבהיר כמעט בצורה מובהקת שהמדד הזה חוזר למגמת העלייה. זה משהו שמאוד דומה לרמת 1623 במדד תל אביב 25. בואו נעיף מבט על הדולר ונפתח עם ה-US דולר אינדקס. זה ה-US דולר אינדקס, ואם בפעם הקודמת שסקרתי אותו המצב לא היה טוב מבחינת הדולר, אז כרגע אנחנו רואים בצורה די יפה כיצד רמת 96.61 הופכת להיות רמת תמיכה. אני רוצה להזכיר לכם, בהתחלה הרמה הזאת הייתה כאן רמת תמיכה, הרמה הזאת נשברה, לכן ראינו פה כיצד הרמה הזאת הופכת לרמת התנגדות, וגם כאן לא נתן לנו רוח אופטימית לגבי הדולר, והנה פה אנחנו רואים בימים האחרונים כיצד ה-US דולר אינדקס פורץ את הרמה הזאת, ולמעשה מייצר לנו פה מגמה עולה, כאשר בימים האחרונים הרמה הזאת הופכת לרמת תמיכה. אני אמור לראות את אותו דבר, אבל הפוך, על היורו דולר. בואו נסתכל על היורו דולר. רמת 1.1449, רמה שהיא כרגע רמת התנגדות, היורו לא מסוגל לעבור אותה, לכן אם אנחנו מסתכלים על ה-US דולר אינדקס ועל היורו דולר, כרגע הסבירות להמשך עלייה בדולר גבוהה יותר מהסבירות להמשך עלייה ביורו דולר. לכן גם המשמעות חיזוק הדולר כאן אצלנו. בואו נסתכל על הדולר שקל. בדולר שקל אנחנו ראינו בימים האחרונים איזושהי עלייה. אזור 3.85 אזור תמיכה, 3.90 אזור התנגדות, עלייה של הדולר מעל רמת 3.90. וסביר להניח שנראה אותו גם ברמת 3.95 שקל לדולר. אני לא רואה איזשהו לחץ או מצב של קיצון על ה-OBOS, כך שבהחלט הדולר יכול להמשיך ולעלות ולחצות את רף ה-3.90 שקל לדולר. בואו נעבור כעת לרובוט המדדים ולניתוח מדדי חול. זהו רובוט המדדים. הרובוט מכיל 7 מדדים, 3 מדדים מחול שהם נסדק 100, S&P 500 והדקס הגרמני, וארבעה מדדים מישראל, תל אביב 25, בנקים, תל אביב 75 ונדלן. כל 7 המדדים האלה נמצאים כבר בלונג, כאשר מדדי חול היו ראשונים לעבור לפני 3 שבועות, ולאחריהם גם מדדי ישראל עברו ללונג, כשמדד הנדלן האחרון להיכנס ללונג בשבוע שעבר. בואו נסתכל למשל על מדד הדקס הגרמני. בחלק העליון אנחנו רואים את גרף הדקס הגרמני עם הסימונים של שורט או לונג. כאן הוא היה בשורט כל התקופה הזאת, וכאן נכנסנו ללונג לפני 3 שבועות. מה שאנחנו רואים בחלק התחתון זה הלב של הרובוט, הפאוור ליין, כאשר הוא חוצה את הקו האופקי, את הקו הירוק האופקי מלמטה למעלה, הוא נותן לנו למעשה איתות ללונג, והפוך, כאשר הוא חוצה את הקו האדום מלמעלה למטה, הוא נותן לנו איתות לשורט. מה שאנחנו רואים, הקו הזה, הפאוור ליין, כל הזמן הולך ומתחזק ומראה את העוצמה למעשה של הדקס הגרמני. מבחינת כל הפרמטרים, גם אם אני אשים פה עכשיו את מעצרמת הכסף, תוכלו לראות כאן בצורה מאוד מאוד מובהקת את כניסת הכספים בדקס הגרמני. שימו לב שמעצרמת הכסף כבר עלה מעל סי כל הזמנים שלו, בעוד שעל גרף המחירים הוא עדיין לא עשה זאת. זאת אומרת, מתחת לפני השטח יש כל הזמן כניסה של כספים. הלוואי ומדדי ישראל היו נראים כמו הדקס הגרמני, כך שכרגע אני לא רואה מה שימנע מהדקס הגרמני להגיע לסי כל הזמנים.
כמובן שצפוי פה איזשהו תיקון טכני יורד, אבל זה יהיה ירידה לצורך עלייה. הירידה שיכולה להיות תהיה עד לאזור שכאן, אזור 10,500. יש לנו פה פער מחירים, כמו שאתם רואים, פער מחירים פתוח באזור הזה, לכן לא בטוח שהוא ירד עד הרמה הזאת. הוא יכול לרדת גם עד לאזור התחתון של הפער, רמת 10,586 הנקודות. אם תראו את הדקס הגרמני מתממש בימים הקרובים, זה דבר שהוא הכי טבעי שיכול להיות. כל ירידה שאנחנו נראה במדד הזה הוא רק בסך הכל אפשרות להתחבר אל המגמה העולה, ואין ספק שכרגע הדקס הגרמני נראה מצוין. ואני אומר שוב פעם, סך הכל זה די מאמת את התחזית שנתתי באפריל השנה, לפי אנחנו נמצאים כעת בתוך תהליך של בועה, ואני מעריך שברבעון הראשון של השנה הבאה אנחנו נראה פה איזושהי מפולת, איזושהי מיני מפולת, משהו שמאוד מאוד מזכיר את מה שהיה לנו ב-2007. אבל אנחנו עדיין לא שם, ואני חושב שיש עדיין מקום לעליות. אנחנו עדיין לא נמצאים באותה נקודה שכולם אופטימיים. זה מתחיל, אנחנו רואים את זה בארצות הברית בעיקר, מה שקרה לנו ב-2007 בארץ. השנה המצוינת שהייתה לנו ב-2007 בארץ, אנחנו רואים בדיוק את אותה תופעה כרגע בארצות הברית. כך שאני בהחלט סבור שעד סוף השנה אנחנו נראה בהחלט רלי. כשאת הסימנים הראשונים ראינו בחודש אוקטובר, שהיה החודש עם הזינוקים הכי גדולים במדדים המובילים. בואו נסתכל למשל על הנאסדק, נאסדק 100. תסתכלו את הנאסדק 100, הוא כבר עבר את כל הזמנים שלו. תסתכלו על העוצמה של הפאורליין, בהחלט מזכיר את מה שאני קורא לו משתי החזירים הגדול. זו הכניסה שמביאה בסופו של דבר, כולם רוצים להיות בבורסה, כולם רוצים להרוויח, זה מה שיביא בסופו של דבר לאותה קריסה. אני מזכיר לכם שהשירות הזה של רובוט המדדים הוא שירות חינמי לחלוטין, הוא מיועד עבור משקיעים לטווחים בינוניים וארוכים. כל מה שצריך לעשות כדי להיות מנוי בשירות הזה הוא להיכנס לכתובת שמופיעה כעת על המסך, לגלול כלפי מטה, למלא את טופס ההרשמה, לשלוח, ואתם מנויים. בואו נעיף מבט על מדד ג'קבר. זהו מדד ג'קבר המייצג עבורי את מדדי חול. אפשר לראות פה את התנועה החזקה של אוקטובר, כמעט ואין פה תיקונים טכניים. ראינו כיצד ה-OBOS הגיע פה למצב של קיצון, לכן גם מדד ג'קבר לא יכל להמשיך לעלות כמו שהוא עלה בחדות בנקודה הזאת. ובסופו של דבר ראינו פה איזשהו מימוש, התמתנות, וכרגע כמו שאנחנו רואים אין לחץ, זאת אומרת מדדי חול יכולים להמשיך לעלות, אין כרגע מה שילחץ אותם כלפי מטה. אם נתקרב לימים האחרונים נוכל לראות שהרמה החשובה כרגע במדד ג'קבר היא רמת 1640 הנקודות. אני מזכיר לכם שהמדד הזה פעיל 24 שעות ביממה בהתאם לחוזים העתידיים, קרי מיום שני באחת לפנות בוקר ועד יום שישי ב-11:30 בלילה. אתם יכולים לעקוב אחר המדד הזה, אחרי התנועה שלו, ולקבל כמובן הסבר על המדד בכתובת שמופיעה כעת על המסך. אני מציע לכם לעקוב בשעות הקרובות, אחרי המדד 1640 אמורה להיות רמת תמיכה. סך כל המבנה שאנחנו רואים פה עם מדד ג'קבר הוא מבנה של מגמת עלייה מובהקת, לכן המדד לא אמור לרדת מרמת 1640, למעשה זאת רמת המבחן שלו לשעות הקרובות. במידה והוא ירד, הוא יכול גם לרדת כ-20 נקודות מטה לאזור 1620. נקווה שזה לא מה שיקרה, כרגע אין סימנים שיעידו על כך, לפחות לפי מתנד ה-OBOS. בואו נעיף מבט על מדד ג'קבר ביחד עם מדד תל אביב 25. על הגרף אנחנו רואים את מדד תל אביב 25 מסומן בכחול ומדד ג'קבר שמסומן באדום. הפעם האחרונה שסקרתי את שני המדדים ביחד היה בקו הזה שסימנתי פה, אזור ה-12 לאוקטובר, וההפרש אז היה כ-40 נקודות מדד. אמרתי לכם שהאסטרטגיה הטובה ביותר תהיה לונג מדדי חול, שורט מדדי ישראל, מכיוון שמדדי חול יעלו יותר מאשר מדדי תל אביב. בפועל תסתכלו מה קורה כרגע,
מדד ג'קמן נמצא באזור 1640, מדד תל אביב 25, אזור 1580, והפער גדל ב-10 נקודות מדד, זאת אומרת יש לנו כבר פער של 60 נקודות, מראה לנו עד כמה העוצמה בחול היא חזקה מאוד. עד כאן להיום, אני ג'קי ברוך, תודה רבה שהצטרפתם אליי, נתראה בסקירה הבאה.